פרויקט פלאגר במכללת עמק יזרעאל הפגיש 4 מוזיקאים בתחילת דרכם עם מעצבים צעירים מהחוג לתקשורת חזותית. התוצאה, דיסקים חדשים בהפקת הרדיו של המכללה. אבל בצל האומנות הם מדברים עם כתבתנו יעל געתון על החיים הלא ממש רווחיים של האומן הישראלי. הנה. בחוג לתקשורת חזותית במכללת עמק יזרעאל הבינו שלהיות אומן בתחילת הדרך זו חוויה מורכבת. אז הם ניסו להקל מעט על היוצרים בפרויקט אומנותי יוצא דופן. הפרויקט הזה הוא פרויקט שתלמידים בשנה ב' מעצבים את התדמית הגרפית המלאה ל4 אומנים צעירים. הפרויקט הזה בעצם מפגיש אנשים שהם בתחילת דרכם גם מבחינת המוזיקה וגם מבחינת העיצוב. ככה שנוצרו אלמנטים נורא נורא מעניינים, שכדאי פשוט גם להסתכל עליהם, של יצירות משותפות ומקוריות שאני מניח שלא תמצא היום כשאתה הולך לחנות הדיסקים הקרובה לביתך. והמטרה שלהם היא בסופו של דבר, שאנחנו בסוף היום הזה נעשה איזושהי ועדה שמורכבת מהאומנים, מאנשי מקצוע כמונו ומאנשי הרדיו, ונבחר את הפרויקט שהוא הופך להיות הדבר האמיתי. אייל שוורצמן, מוזיקאי בתחילת הדרך, לקח חלק בפרויקט. הסטודנטים פגשו אותו, שמעו את המוזיקה שלו והתרשמו מהאישיות. עכשיו יש דיסק, ובשלב הזה עטיפה לדיסק. היה לי פשוט כיף לעבוד עם אנשים שרעבים להוכיח את עצמם כזה, וגם האלמנט שאני לא יודע מה הם הולכים לעשות, או שאף אחד מאיתנו לא יודע מה הם הולכים לעשות. הייתה לנו פגישה אחת עם האומנים, ומאז קיבלנו סקיצות שלהם וטיפה הרקע עליהם, ושם אנחנו פשוט עובדים מה שנקרא ליבר, כאילו לוקחים את זה לכיוונים היצירתיים שלנו, ומה שיצא יצא. אני עשיתי על נושא קרקס, שלפי דעתי הוא מאוד מתחבר עם הפרויקט, כי זה גם קבוצה של אמנים שכל אחד אינדיבידואל וביחד הם מתאגדים ומוכרים את עצמם ביחד. ובעצם רציתי ליצור סוג של דימויים שהם גם כן לא מקובלים, יצרתי סוג של עולם פנטזי כזה, של חיבור בין מים לכל מיני דימויים לא קשרים. להט העשייה וטריות האומנים קצת מטשטשים את העובדה שהלימודים מתקיימים בצפון. רחוק מהתעשייה, רחוק מאנשי מקצוע ומקומות עבודה. מה הסיכוי האמיתי של הסטודנטים להשתלב בתעשייה ממנה הם רחוקים כל כך? ובכלל, מה הסיכוי של התעשייה לקלוט כל כך הרבה אומנים מכל הארץ בשוק צר כל כך ואכזר? הלכתי ללמוד את זה בגלל שאני אהבת את זה. לא חשבתי באמת על כסף או על... אני מאמין בזה שצריך ללמוד גם מה שאוהבים, והכסף יבוא אחר כך, ואין לי דאגות בנושא הזה. אני מאמינה שקודם נסים להשתשף קצת במרכז, ואז באים, פותחים סטודיו. יחד עם כל מיני לקוחות שצוברים בדרך. אתה יכול היום לשבת בגליל, לפתוח לך איזה סטודיו קטן עם המחשב מקינטו שלך, ולתת שירותים לא רק לארץ, לכל העולם. אין משמעות רבה לנוכחותך דווקא במרכז הארץ. זה טיפה יותר קשה, אבל אני לא רואה שום מניעה שזה יקרה. ובין אם הסטודנטים ישתלבו בשוק התעסוקה במרכז או בצפון, או ילמדו משהו אחר בסוף, כרטיס ביקור אחד כבר יש. Just like I said.